אהלן חברים, כאן עומר מלבמה. היום אנחנו נציג לכם את הרמקול של חברת HK הגרמנית מדגם פרימיום פרו XD 12. כמה דגשים על המוצר. הרמקול עצמו עשוי מעץ ברמה מאוד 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 גבוהה. הספק הרמקול הוא 1200 וואט, מה שמביא אותו בעצם ל-133 DSPL. המגבר עצמו הוא מגבר קלאס D. החברה עצמה נותנת 3 שנים אחריות במעמד הקנייה, עם אופציה להרחבה של עוד שנתיים אם נרשמים לפי ה-Serial Number לאתר של HK Audio. חשוב לציין שהחברה היא חברה גרמנית ברמות הגבוהות ביותר. זה אחד הרמקולים המוגברים ברמות הגבוהות היום, שעולה במחיר שפוי וטוב. אפשר להגיד גם עובר מפרטים טכניים בכל מיני אומנים והופעות לא קטנות. הטוויטר עצמו הוא בקוטר של 1 אינץ', טוויטר מאוד מאוד חזק, והאלמנט עצמו הוא 12 אינץ'. הרמקול הזה יפתיע אתכם מאוד מאוד בתחום התדרים שלו שהוא מייצר, זאת אומרת הוא מייצר לא מעט נמוכים. שתי רמקולים כאלה יכולים לחסות לכם אירוע של כנס עד 300 עד 400 איש אפילו ביחד, אירועים של הופעות קטנות ובינוניות. הרמקול עצמו הוא מאוד מאוד קל, הוא במשקל בסך הכל של 16 קילו, מה שמאפשר באמת ניידות מאוד מאוד נוחה. יש לנו פה ידית בחלק העליון שלו, יש לו זווית מוניטור קלאסית, מה שמייצר מצב מאוד מאוד נוח לעבוד איתו בהופעות. תוכלו לראות גם את התמונות באתר שלנו של הזוויות של הרמקולים. יש לכם פה רגלי גומי, מה שמייצר יציבות על הבמה ומונע את הוויברציה של הרמקול על הבמה. כמה דגשים על המגבר. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, HK חשבו על הכל. המגבר עצמו הוא בעצם, מה שבולט זה הצלעות קירור שלו. הם חשבו על זה, שבעצם נכניס את כל היחידת נגישות של המוצר פנימה, מה שלא יהיה חשוף ללחטוף מכות תוך כדי עבודה, בניידות, בהובלה, במסעית וכל אפשרות אחרת. גם כפתור האון עצמו הוא נסתר פה בפנים, מתחבא לו כאן, רשו לנו פאוור און ואוף. יש לנו כאן את נוב הווליום שבעצם מגביר ומלמיך. יש לנו כאן את הקרוס אובר טון, בעצם מה שמייצר יותר נמוכים, פחות נמוכים. אם אנחנו נעשה עכשיו אירוע די-ג'יי, אז אנחנו נלך פול פאוור על המיוזיק, מה שייצר לנו הכי הרבה נמוכים שאפשר. יש לנו את המצב האמצעי, שדי הרמקול נמצא בפלט, ומצב ספיץ' כמו ש-HK כתבה פה, שזה בעצם לוקח את כל תחום התדרים הנמוכים וחותך אותם ומוריד אותם, ומאוד מאוד מתאים לכנסים ואירועים כאלה של יותר ספיץ', יותר דיבורים. יש לנו פה את הכפתור הפנימי הזה שהוא בעצם פלט או בוסט. זה המצבים ש-HK נותן לנו אופציה לתת עוד דחיפה של בוסט, עוד נמוכים, עוד בסים, עוד קיק, מתאים באמת לדי-ג'יים. ואם אתם נמצאים במצב שאתם צריכים עוד כוח, בעיקר תחום התדרים הנמוכים, אז הרמקול הזה יוכל לתת לכם מענה. יש לנו כאן את כפתור המיק ליין, זאת אומרת אם אנחנו נתחבר עכשיו לתוך הרמקול עם מיקסר, אנחנו מן הסתם נעבוד על מצב ליין. אם אנחנו נתחבר עם מיקרופון ישירות לרמקול, מה שישמש לנו כבידורית, ייתן לנו מענה SOS למיקרופון, אם אנחנו צריכים איזה טקס או משהו כזה, אנחנו עוברים למצב מיק, והרמקול נותן את הדחיפת ווליום שצריך. כמו שאתם רואים, יש לנו כניסת קומבו שהיא גם XLR וגם PL, אפילו המחבר עצמו הוא של חברת נויטריק, האיכותית ביותר. יש לנו כאן את נורית הלד, שמראה לנו בעצם את הסיגנל של המוצר, של הרמקול. אם זה ירוק, אז זה כמו שצריך, הסיגנל הטוב, ואם זה עובר למצב אדום, הלימיטר מתחיל לעבוד. יש לנו לימיטר ברמות הגבוהות ביותר ברמקול הזה, לא סתם החברה הזאת נותנת 5 שנים אחריות. קיימת אופציה להזמין דרכנו את התיק המקורי של HK, של הדגם הזה. לכל אחד מהדגמים של HK יש תיק איכותי וממש ממש מקורי של HK. זה בד כפול שמשונית עם ריפוד פנימי, מונע גם ספיגה של מים, הוא מותאם אפילו בזוויות שלו. יש את הדגמים בלי הזווית, יש את הדגמים עם הזווית, יש את זה גם בדגמים של הליניאר והלאה וכן הלאה, שכל המותגים, כל הדגמים של HK. עד כאן להיום חברים, צוות לבמה ממליץ.